ואז אמרת לבדוק אם הכל בטוח. אז אמרתי לך, הכל פה, אבל יכול להיות גם אם היא לא פה. שאלה נכונה. כאילו, אני יכול להוכיח שהיא פה באמת? כן, כאילו... בוא לבדוק. אתה רואה אותה, אתה שומע אותה, אז הנה. אבל יכול להיות שמנהיגה, אבל היא לא באמת תהיה פה. אוקיי, אז יכול להיות שהיא לא פה, אבל אתה רואה שהיא פה. נכון. אז זה גם משהו, עכשיו תבדוק. וגם יכול להיות שאני רואה אותה והם לא יכולים לראות. אז אמרתי לבדוק הכל. אבל הייתי ששום דבר לא בטוח. שום דבר באמת לא יכול להוכיח. אתה בטוח ששום דבר לא בטוח? בכל מה שבדקתי כרגע, כל מה שבדקתי... מה שאלתי? מה אני שאלתי? עניתי. אם אתה בטוח. אז אתה עוד לא בטוח. נכון. יפה, כי אם היית בטוח ששום דבר לא בטוח. אבל תקשיב, לכל הדברים שעכשיו אמרתי, מהבחירה החופשית עד הרצונות, משום דבר אני לא בטוח, משום דבר לא הגעתי למשהו. אני אומר לך, שנתת את הדברים ובדקתי הכל ובכל נתקעתי. כי אני לא בטוח בהכל, אני בטוח בכל מה שבדקתי. בוא ניקח לדוגמה את נושא הבחירה החופשית, בסדר? עדיף שלא. אה? אני מפרחת למשהו שאני כן מתחבר עליו, נגיד הרצונות. אז אתה, זה אותו דבר, מה עם הרצונות? אני אמרתי לך שרציתי את כל מה שקרה לי. נגיד, לא תמיד. תקשיב, בוא תלך עם מה שאני אומר לך. אני אומר לך, קח את נושא הבחירה החופשית, זה אחד הדברים הכי, הכי רציניים פה בעולם הזה. תנסה להבין אחת ולתמיד מי מקבל את ההחלטה. שאני לא רוצה משהו, מי החליט שאני לא ארצה את זה? מאיפה בא הרצון שלי? שאני ממש רוצה משהו, מי החליט שאני ארצה את זה? למה אני רוצה את זה? מה הסיבה שאני רוצה את זה? לא כי אני חושב שזה רע. מה? לא כי אני חושב שזה רע. מי גרם לזה שאני אחשוב שזה רע? זאת אותו שאלה. החינוך. מי גרם לזה שעכשיו אני ארצה... אבל יש לי בחירה, נכון? אני יכול להגיד, למרות שחינכו אותי, אני עושה הפוך על הפרינציפ, נכון? אוקיי, אז לשאול נכון? את זה. נכון? תגוי ככה, אבל קשה לשלוט על מחשבות. יש לך בחירה? מה זה קשה לשלוט? אתה יכול לשלוט? אני לא יכולה לשלוט על המחשבות. את לא שולטת? לפעמים את שולטת? יש לך בחירה בחיים על משהו? אין לך שום בחירה לשום דבר. קחי דבר אחד שיש לך בחירה לגביו ותשאלי לך למה הוא קרה באמת. האם באמת יש לי בחירה? או שמשהו מחוץ לי גרם? אולי אני בסך הכל רובוט מהלך. אבל כבר עשיתי את זה. מה גילית? למה? כי הגעתי ש... אוקיי, נרים את הכוס. מצד אחד זה האצבעות, מצד אחד זה הזרוע, מצד אחד זה הגוף, מצד אחד זה אני. מעבר לזה, אני לא יכול באמת לראות ש... מאוד פשוט, יש תוצאה, מאוד פשוט. יש תוצאה שהכוס זזה. נכון. לכל תוצאה יש סיבה. נכון. האם אתה חושב שאתה הסיבה הראשונה? לא לגמרי, לא בטוח בזה. מה אני שאלתי? אני לא בטוח שאני הסיבה באמת. אני לא שאלתי אם את... לא, אתה חלק בשרשרת הסיבות. נכון. אבל האם... יש רק שתי אפשרות, או שאתה הסיבה הראשונה, אוקיי. או שלא. אתה חושב שאתה הסיבה הראשונה שבגלל הכוס זזה? תסתכל לתוכך, לא האם יודע. באמת אתה... אני לא יודע. אז אתה לא הסיבה הראשונה. אם היית הסיבה הראשונה, היית יודע, אני החלטתי. תחשב בהיגיון שנייה. מה זה נקרא הסיבה הראשונה? אני קיבלתי את ההחלטה מתוך בחירה חופשית. אני עכשיו מרים את הכוס כי אני רוצה. אבל למה אני רוצה? כי משהו גרם לי עכשיו לרצות. אוקיי, זה לא בחירה ראשונה, כי אני שואל למה אני רוצה. לא, כי יש משהו שגרם לך לרצות. כי אני לא יודע למה אני רוצה. אני לא יודע למה הרמתי את זה. אז תחקור למה אתה רוצה. אז תחקור למה אתה רוצה. זה גם לא רצונות. אה? זה גם עכשיו לא רצונות, למה אני רוצה. נכון. ואם אתה תעמיק פנימה... אותו דבר, אני בוחר להרים או לא בוחר להרים. אם בן אדם מסתכל פנימה על עצמו, למה אני רוצה את הרצונות של עצמי? אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לזוגיות, אני רוצה, בסדר? למה אני בעצם רוצה את מה שאני רוצה? כי יש משהו אחר שגורם לי לרצות את מה שאני רוצה. אתה יודע מה זה כמו הפרויד עם הסופר איגו והעד? כשהילד רוצה משהו, והסופר איגו אומר, בעצם אתה לא צריך את זה כי זה. משהו כזה. עדיין יש את הילד בך שרוצה. אני לא אמרתי שאלה. אני לא אמרתי שאלה, אני לא מתכחש. אני לא מתכחש, רק אם הילד היה מודע לחלק הפנימי שבו, אז הוא היה חווה אחרת את הרצון שלו. אז זה התפקיד של הסופר איגו, הילד הוא רוצה. אני אומר משהו נוסף. אם האדם, שנייה, אם אתה תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, כל בן אדם ישאל אותך למה אני רוצה מה שאני רוצה, אבל למה אני רוצה את זה? אין דבר כזה כי ככה הרגילו אותי, כי ככה הרגילו אותי. לא, אבל למה אני רוצה את זה? אין תשובה הכי פשוטה כי אני פשוט רוצה? אבל למה? לא, לא, אין תשובה. אין דבר כזה כי ככה. אין דבר לעשות. חכי רגע. לא, אמרתי, אילו, היא נכנסה בגלל שרוצה משפחה וזה, אני רוצה כי אני רוצה. כדי להגיע לזה, תקשיבי. לא רוצה, אני רוצה. אבל למה אני רוצה? למה? אני רוצה להיות שלמה עם זה שאני רוצה. למה אני רוצה את זה? אם אתה תתבונן פנימה, אתה בסוף תגלה, כי אף אחד לא באמת רוצה כי הוא רוצה, הוא רוצה כי יש סיבה. מישהו באמת רוצה כי הוא רוצה? רק אלוהים רוצה כי הוא רוצה. כל השאר רוצים כי יש לו סיבות.
אם בן אדם מתבונן פנימה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, בסופו של דבר הוא מגלה שהרצון שלו הוא לא שלו. הרצון שלו הוא ביטוי של משהו אחר. איך אפשר לגלות את זה? קודם כל שתביני שאין לך בחירה בכלל. שתביני שהוא שמפטר אותך, הוא לא אשם בכלום, מישהו גרם לו לרצות לפטר אותך. שתביני שזה שהיית עצלנית ולא ניסית להצליח, זה כי מישהו גרם לך להיות עצלנית. קודם כל תביני את זה, אז את לא תכעסי על עצמך. לדוגמה, מה את כועסת על עצמך? את לא יכולה להגיד אני לא מרוצה מעצמי אם את יודעת שאת רובוט. הרובוט יכול להיות לא מרוצה מעצמו. אנחנו רובוט? זה מה שאתה אומר? בוא נבדוק. בודקים את זה. אז אני מסביר לך. אז אם את... מה את שונה מרובוט? איך את יודעת, רובוט יש לו בחירה חופשית? לא. איך את יודעת שלא? אוקיי, כי... אולי גם את מופעלת, ואת לא רואה מי מפעיל אותך. יכול להיות. אז איך נבדוק? מאוד פשוט. אני גם מופעלת איזשהו אופן. אז אני מגלה לך, שאם תסתכלי לתוכך פנימה, את תגלי שאין שום הבדל בינך, לבין רובוט, לבין קיר, לבין כיסא, לבין פלאפון. מנגנון, סוג של מנגנון. את איך זה נקרא אורגניזם. אוקיי. אורגניזם, הסוג של אטומים שזזים בכל מיני צורות וצבעים וצלילים. בסדר? ואם תתבונני יותר פנימה, אז קודם כל זה כבר משנה לך את כל חוויית המציאות. את אף פעם לא מאשימה אף אחד. את לא יכולה להגיד למה הוא זרק אותי. את לא יכולה להגיד לדוגמה שאת בפחד אם להתגרש או לא. מבינה שמצד האמת, את בסוף לא מקבלת את ההחלטה. אם אני אתגרש או לא, זה לא תלוי בי, ואם הוא יזרוק אותי או לא, זה לא תלוי בו בכלל. וואלה, זה לא תלוי באיך שאני... אם הוא רובוט ואני רובוט, זה לא תלוי בשנינו. אני עשיתי איזה טעות, או דיברתי לא יפה לאורך כל הדרך, או לא... אם בן אדם ברור לו שהוא רובוט, אם ברור לו שהוא רובוט, אני לא אמרתי שאת רובוט, אבל אם ברור לו שהוא רובוט, האם שייך שהוא יהיה מוטרד, שהוא יאשים מישהו, שהוא יבקש ממישהו משהו? לא, יש על מי לזרוק את האשמה. אין אשמה, אין אשמה, אין אשמה. נכון. גם לא על אף אחד אחר גם, כי אם מישהו שם מקלל אותך, אתה חיישים אותו, הוא רובוט, מה את רוצה ממנו? חיישים את הרובוט, למה קיללת אותי? מה את רוצה? יכול להיישים את הקיר למה הוא נפל עלייך? אתה יכול לחוס עליו? אתה יכול לחוס עליו כרובוט. אוקיי. עם הדלת... אבל אז אתה מבין, אבל אז אתה לא מזדהה עם הרצון, אתה לא אומר, אני רוצה שהוא לא יירק עליי. משהו גורם לי לא לרצות שהוא יירק עליי, זה לא שלי, זה רצון של מישהו אחר. רגע, רגע, ואם אתה מתבונן עוד יותר פנימה, בוא נתקדם בסיפור, קודם כל אתה חווה שאין לך בחירה, ואתה רואה בו... אבל אתה אומר מה קורה, אני שואל אותך, עשית, ניסיתי, ולא הצלחתי להגיע. מה ניסית? ניסיתי להבין. אני רק רוצה לסיים את המהלך של הרובוטים. אם אתה תתבונן לתוכך, תחשוב שאתה רובוט, אם תסתכל עוד יותר פנימה, אתה בסוף תגלה שאתה אלוהים ואתה בוחר את הכל. בסדר? זאת גם דבר ויכוחים. מה את רוצה? זאת האמת, אני לא משק איפה נבדוק? בתוכך, תשאלי את עצמך, קחי משהו שאת רוצה, למה אני רוצה ככה וככה, למה? ואז אני אגלה שאני רובוט ואז אני אגלה שאני אלוהים? כן. בוא תעזור לי. לפי זה אתה אומר, מה זה, אין אמת ושקל, לפי מה שאתה אומר. יש, הכל נכון בו זמני, תלוי מאיפה מסתכלים על זה, מצד אחד, למה בכלל להפתיד את הדבר? למה בכלל לחיות במושג הזה? כי בעולם שלנו יש אמת ושקל, בעולם אחר אין אמת ושקל, שניהם ושניהם נכונים בו זמנית. למה פה אפשר להגיע שזה גם אמת וגם שקר, אז בעצם זה אותו דבר. בסוף התהליך אתה תגלה שפה יש אמת ושקר ושם אמת ושקר ושניהם קיימים בו זמנית. ברמה הפנימית של המציאות. מה זה פנימי ומה זה חיצוני? אם אתה תפעיל את השכל שלך, כמה אחוז אתה משתמש? X. אם תפעיל אותו על 100%, אתה תחווה חוויה אחרת של מציאות. ואז אתה תבין שיש שתי חוויות, יש חוויה של 100%. זה מושג אובייקטיבי, זה לא? אובייקטיבי, נכון. אובייקטיבי. אז זה לא משנה חיצוני או פנימי. פנימי פירושו אובייקטיבי. וחיצוני זה לא אובייקטיבי. הוא סובייקטיבי שלך. אז בעצם אין פה זה. אז אין לנו בחירה, זאת אומרת, אנחנו מופעלים כאילו... יש לי חוויה שאני בוחר מה לדבר איתך, כרגע. אליעד כרגע בוחר מה לדבר איתך, ככה הוא חווה. כן. בסדר? אבל בו זמנית אין לי שום בחירה חופשית, אין שום דבר. אני לא יותר מאשר רובוט שמדבר איתך. רצף של אטומים שזז ונראה במקרה כמו בן אדם, יכול להיות נראות כמו כיסא חלקוע בן אדם, מקרה כמו בן אדם, מקרה הוא משמיע צלילים. אני בכלל, אני אגלה לך, אני בכלל רוב.